אהלן פייסבוק, מה המצב? אנחנו עולים בלייב פייסבוק, אינסטגרם ויוטיוב, והנושא של היום הוא איפה אתה עובד? אני עוד רגע אסביר מה הכוונה. איפה הכי כדאי לעבוד? והאם כדאי לי להתחיל ולזכור משרד. אורייט? סבבה. אז יאללה, נתחיל. אז מי שלא מכיר אותי קוראים לי חגי שוהם. אני יזם, בעל עסק, עובד בכל התחום של אינטרנט ואונליין. כבר, סליחה, מעל 10 שנים. יש לי לקוחות של ליווי, יש לי לקוחות שאני מייעץ להם, סטארט-אפים, בעלי עסקים קטנים, יועצים, מטפלים, שלל בעלי עסקים, ואני מביא את הידע שלי ואת היכולות שלי פנימה לתוך העסק שלכם, ובעצם מתחילים לייצר עסקים, אני בונה עסקים שמנהלים את עצמם, זה היעד בסופו של דבר. אז שאלו אותי שאלה, שלחו לי אימייל ושאלו אותי שאלה, תגיד איפה אתה עובד? וגם איפה הכי כדאי לעבוד, והאם כדאי להתחיל לזכור משרד. מי ששאל את השאלה הזאת זה אחד מה... הוא לא לקוח שלי, הוא שלח לי מייל, הוא עוקב אחריי בפייסבוק לדעתי, והוא פשוט יש לי ושלח לי את המייל הזה, אז אני רוצה לענות לבחור הזה, קוראים לו שי, ואני רוצה לענות לשי, אבל אני אתחיל בסיפור, כשאני התחלתי לפני 4 שנים ממש לצאת לעצמאות ולצאת החוצה, כן, בערך 3.5 שנים. היה לי כל הזמן בראש שאני צריך להיות משרד, כי אני באתי מעבודה שבה עבדתי במשרד, באתי בקיוביקל, אוקיי, ריבוע כזה, פתוח, אופן ספייס, ועבדתי דרך שמה, עבדתי שמה, והיה לי מאוד מאוד ברור שכדי להקים עסק אני חייב משרד. ובאמת הלכתי וחיפשתי משרדים, והייתי בסיורי משרדים בכל תל אביב, והייתי בכל החברות שאתם מכירים, WeWork, Hubs, Urban Place, ועוד עשרות משרדים, משרדים קטנים, אנשים שמזכירים את המשרדים בכל מיני מקומות, בעיקר בתל אביב ובאור יהודה, שזה האזורים שאני מסתובב בהם. והתחלתי לעבור על מחירים ודברים כאלה, אז בהתחלה המחיר היה נראה לי נורמלי וסביר, 1,000-1,200 שקל לחודש, נשמע להיט, בוא נסגור מהר, וקיבלתי החלטה, סגרתי, והתחלתי לשבת במשרד, אמנם לא במשרד פרטי, אלא יותר אופן ספייס, אבל די סגור, מעט אנשים, לא הרבה רעש, שקט, הרגשתי שיש לי סביבת עבודה טובה. ופה אני מגיע בעצם לעניין של לענות לשי. אז שי, אתה שאלת אותי איפה אני עובד היום. אז היום, כמו שאתם רואים, אתם יכולים לראות פה, אני נמצא בתוך משרד, באזריאלי, קומה 19, יש פה נוף לים. המשרד הוא לא ב-100% שלי, אוקיי, אני מתארח במשרד, יש לי כניסה חופשית לפה, ואני נמצא פה ועובד מפה. אבל אני לא עובד רק מפה, אוקיי? ופה אני מגיע לנקודה הראשונה, אוקיי? 3 נקודות שקריטיות לסגור כשאתם מדברים על משרד או מאיפה כדאי לעבוד. יש אנשים שעובדים בבית, יש אנשים שעובדים בבתי קפה, יש אנשים שעובדים במשרדים, יש אנשים שעובדים בחוף הים, יש אנשים שעובדים רק בנסיעות, יש ברכבת, יש אנשים שעובדים מכל מקום שאפשר לפתוח בו לפטופ ויש אינטרנט רציף, וזה מצוין. אז למה בעצם לבחור ולשריין את עצמך למקום אחד? אז אני כיום עובד משתי מקומות, אני עובד מהמשרד הזה, או שאני יושב בלובי של אחד מבתי המלון ככה על חוף הים, מקום שנוח לי לשבת שם, יש שם אוויר ואווירה טובה, ואת הים כמובן להסתכל עליו, וכך זה פותח לי הרבה מחשבות את הראייה הכללית. ובעצם התשובה הראשונה, שכשאתם שואלים את עצמכם איפה הכי כדאי לעבוד, אתם צריכים לענות לעצמכם לשאלה הראשונה. אוקיי, השאלה הראשונה הזו, איפה אני
הכי אפקטיבי, אוקיי? איפה העבודה שלי נעשית בצורה הכי אפקטיבית? מה הכוונה בצורה הכי אפקטיבית? זה אומר, איפה אני יכול לעבוד, ויש לי הכי פחות גירויים שמושכים אותי, נניח במידה שאתם שמים את הטלפון בצד תוך כדי שאתם עובדים, מומלץ, אני ממליץ ברחום לשים את הטלפון, לא שאתם עושים לייב, אבל לשים את הטלפון בצד. אז תמצאו מקום שאתם מרגישים בו אפקטיביים, אוקיי? אם הים עושה לכם את זה, אז תלכו ותעבדו קרוב לים, תמצאו מקום שקט באזור של הים, וזה לא חייב להיות בתל אביב, יש ים לאורך כל חופי ישראל, ואתם מוזמנים למצוא את המקום שנוח לכם. יש לי חבר שיש לו חושה במדבר באזור מצפה רמון, והוא עובד שם, יש לו ראוטר של אינטרנט, הוא אוהב את המדבר, זה עושה לו מחשבה של גדולה והכל, והוא עובד שם. אם יש לכם אינטרנט, יש לכם לפטופ, ואתם הולכים לעבוד במקום שנותן לכם את האמצעים האלה, מצוין. אתם צריכים לחשוב על הקריאטיביות שלכם והאפקטיביות שלכם, אוקיי? איזה מקום אתם תהיו הכי הכי אפקטיביים? איזה מקום אתם תוכלו לייצר מקסימום דברים במינימום זמן, אוקיי? כשאין רעש רקע שמפריע לכם, אם מפריעים לכם רעש רקע. אין מלצרית ששואלת אתכם כל דקה, הכל בסדר, אתה רוצה להזמין עוד משהו? כל מיני דברים כאלה, אם זה מפריע לכם, אז אל תשבו במסעדות ובתי קפה. תשבו במקום שלא מטרידים אתכם כל כך, או במסעדות שלא מטרידים, אוקיי? יש גם כאלה. אם האווירה או הנוף עושה לכם, גורם לכם לחשוב על דברים טובים, ופותח לכם את המחשבה, מצוין, תעבדו במקום כזה. איפה שאתם תהיו הכי אפקטיביים, וזו תשובה אמנם כללית מצד אחד, אבל היא מאוד מאוד מצומצמת, אתם צריכים לחשוב ולענות לעצמכם, איזה מקום הוא אני הכי אפקטיבי. אני לדוגמה, השבוע לא הייתי יכול לצאת, הייתי צריך לשבת בבית, במהלך הבוקר, ומצאתי את עצמי עובד בבית, בצורה מאוד מאוד אפקטיבית, בגלל שכבר חינכתי לשים את הטלפון בצד, לסגור התראות באימיילים במחשב, הטלפון בבית היה מנותק, כך שאף אחד לא היה יכול להפריע לי, והיה לי שקט. ברגע שאחת הבנות שלי חזרה הביתה, ידעתי שהלך לי האינטרנט, אוקיי? כי הן נמצאות בנייד, תודה גילד, על הלייק. אז הבנות שלי נכנסו ישר לאינטרנט, ולנייד, והלך לי האינטרנט, הבנתי שזה זמן, ואני חייב להפסיק לעבוד. בעצם הפסקתי לעבוד בסביבות השעה אחת, והפעם הבאה שחזרתי לעבוד זה בסביבות 9. הנה, גילד כותב לי, אני עובד בבית, מצוין גילד. כל אחד באנרגיות שלו, אם יש לו מקום שהוא טוב ונוח, אז תעבדו שם. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה, אם אתם עסק או נותני שירות שמקבלים לקוחות, תבחרו מקום שאתם יכולים לקבל בו לקוחות, אוקיי? בית קפה יכול, זה מקום שיכול, שאתם יכולים לקבל בו לקוחות. אם זה מקום מאוד מאוד שקט שאתם לא יכולים לבצע שיחה, אז זה לא מקום טוב ללקוחות. אם זה בית קפה שהוא מאוד מאוד רועש ולא תצליחו לשמוע אחד את השני, זה מאוד מאוד גרוע, אוקיי? אז אל תקבלו שם, אל תבחרו את המקום הזה כמקום של שבו אתם מקבלים לקוחות. אתם צריכים למצוא מקום שהוא נוח לכם ברמה כזאת שיש לכם מקום לחבר את הלפטופ, כי בכל זאת הבטריה של הלפטופ מוגבלת בזמן, מקום שאתם יכולים לחבר את הטלפון הנייד שלכם, ואתם יכולים לבצע פגישה עם לקוחות. זו נקודה מאוד מאוד חשובה, כי אתם לא רוצים למצוא את עצמכם עוברים באמצע היום ממקום אחד שבו אתם עובדים בשקט למקום אחר שבו אתם מקבלים לקוחות למקום אחר שבו אנחנו מגיעים לנקודה השלישית, שזה לבצע שיחות. אוקיי, אם יש מקום שבו אתם לא יכולים לבצע שיחות ולא יכולים לקבל לקוחות, אל תעבדו במקום הזה, כי הוא לא באמת ייתן לכם את הצרכים שלכם. אם הצרכים שלכם זה שיחות טלפון שאתם מבצעים ללקוחות ופגישות עם לקוחות, אם אתם כמו דוגמת אנשים שהם עובדים עם אפיליאט, אוקיי, משווקי שותפים כאלה ואחרים, או שעובדים מול חוץ לארץ, ואתם עובדים בזמן שהם ישנים, אז אתם לא צריכים לדבר עם אף אחד, תבחרו כל מקום שנוח לכם, שיש בו גישה לאינטרנט, גישה לחשמל, ויש שם כמובן קפה טוב, נקודה מאוד מאוד חשובה, ככה משהו שתוכלו לאכול או לשתות במהלך היום. אז דיברנו היום על
איפה אני עובד, אני עובד במשרד, או מלובי של בתי מלון, ליד החוף. איפה כדאי הכי לעבוד? אז הדבר הראשון זה מקום שאתם הכי אפקטיביים בו, אוקיי? ממש מייצרים תוצרים גבוהים בזמן מועט, אוקיי? מקום שבו אתם יכולים לקבל לקוחות, ומקום שנוח לכם בו לקיים שיחות. אני ישבתי במשך הרבה זמן, גילת כותב לי, מקום שיש בו קפה ובייגלה, כן, יש לי חולשה לבייגלה, אני מאוד אוהב את המלוח הזה, אז גילת יודע על מה אני מדבר. גם שי כותב לי כאן, תודה רבה על התשובה, בשמחה. אז אתם צריכים פשוט להיכנס למקום שבו אתם יכולים לעבוד, או בשקט אם אתם אוהבים שקט, או ברעש אם אתם אוהבים רעש. אני יכול לספר לכם סיפור, יש לי חבר שהוא עובד בארצות הברית, הוא מתעסק באמזון, והוא חייב רעש. בחור ישראלי, גר כרגע בארצות הברית, הוא חייב שיהיה לו רעש מסביב לאוזניים, מקום שקט מדי, זה מטריף אותו, הוא לא מסוגל לעבוד. מה הוא עושה? מסתבר שיש אפליקציה של קולות, כלשהם, ואחד הקולות שם זה קול של בית קפה, אז הוא עובד בבית ומפעיל את זה במערכת סראונד של הבית, הוא שומע כאילו הוא יושב בבית קפה, אבל בעצם הוא יושב בבית, בנוחות שלו, יש לו את הקפה שלו, את התה שלו, את האוכל שלו, כל הדברים האלה, הוא צריך לנסוע ללכת, לחנות וכל הדברים האלה, הוא פשוט מפעיל את המוזיקה הזאת של בית קפה, סביבה של בית קפה, הוא אמר לי, אני יכול להיות בבית קפה, אני יכול להיות בים, אני יכול להיות בלונה פארק, בלי לצאת מהבית. אז זה גם דרך לפתור את העניין. כל עוד אתם מספיק אפקטיביים והעסק שלכם ממשיך להתקדם, זה לא באמת משנה איפה תעבדו, העיקר שהאפקטיביות שלכם תעלה ותגדל. תעשו הרבה כסף, שיהיה לכם המון בהצלחה, אני הייתי חגי שוהם, ואם יש לכם איזושהי שאלה, אתם יכולים לשאול כאן בדף חגי שוהם בפייסבוק, או חגי שוהם האשטג באינסטגרם, שלחו לי הודעות אישיות, ואני אשמח לענות לכם. זהו להיום, תודה רבה לכל מי שהיה כאן איתנו. הלייבים האלה נשארים, באינסטגרם זה ל-24 שעות, ובפייסבוק זה נשאר לתמיד כאן בדף. שיהיה לכם אחלה יום, אוהב אתכם מלא, יאללה ביי.